למה עצה ממישהו שהוא לא בעל מקצוע ואין לו ניסיון עלולה להזיק לכם? פתיח ומיד הסיפור. החתול הוא היה השטן של העכברים, ויום אחד הוא יסע למסע ציד למשך תקופה ארוכה צד מלא מלא עכברים. החליטו העכברים לטקס עצה, באו עכברים מהכפר ומהעיר וסקן העכברים וכולם ביחד חושבים מה לעשות, ולא היה להם פתרון. בוא נהורג את כולנו. אמרו, מה יותר טוב, בוא נתייעץ עם מישהו ערמומי, עם מישהו נחשב חכם. ביקשו מהשועל ואמרו לו, בוא תייעץ לנו. בא השועל לייעץ, אבל אמר, רגע, מה תתנו לי בעד זה? אמרו לו, מה הבעיה? אנחנו יודעים אצל החקלאי פה, יש לו שם איפשהו שומר את כל הגבינות, אנחנו נראה לך איפה הגבינות שהוא שומר, ותוכל לקחת משם אפילו שתי גושים גדולים של גבינות. אמר השועל, מצוין, אז מה הבעיה אמרתם? שהחתול הוא הורג אתכם? מה הבעיה? כל מה שאתם צריכים זה לקשור על הצוואר של החתול פעמון, וכל פעם שהחתול יתקרב אתם תשמעו ותברחו. כשתספיקו לברוח הוא לא יתפוס אתכם. שמחו העכברים ואמרו, וואו, עצה גדולה, נהדר. יאללה, בוא איתנו ונראה לך איפה הגבינה שתוכל לקחת אותה. הלכו מספר צעדים, חושבים, שמחים, שרים, ופתאום אומרים, רגע, אבל איך נשים את הפעמון על הצוואר של החתול? אמר שואל, מה בעיה? זה פרט טכני. פרט טכני? מצוין, אין בעיה. המשיכו ללכת לכיוון של הבית של החקלאי, הגיעו לחקלאי לבית שלו, קפצו יחד עם השועל על החלון, ואמרו לו, אתה רואה שם את איפה שנמצא המקרר? כל מה שצריך זה לפתוח ולקחת את שתי החתיכות גבינה ענקיות. בא השועל לקפוץ, ופתאום הוא רואה שני רוטוויילרים ענקיים שמפטרלים שם, ואם הוא יקפוץ הם יעשו ממנו סלט. אמר להם השועל, רגע, אבל איך אני אלך לקחת את הגבינה? אמרו לו, מה הבעיה? זה פרט טכני. אז מה אנחנו לומדים מזה? שעצה לא ממי שיש לו ניסיון ויש לו ידע שיודע לתכלל את כל הדברים, עלולה להזיק רבות. מה שצריך זה למצוא את מי שיש לו ניסיון. אין חכם כבעל ניסיון, כבעל ידע וניסיון. אז מי מייעץ לכם בתחום שאתם זקוקים לו? ספרו לי כאן בתגובות. אני אשמח לשמוע מכם.